העסק שלי קיים בערך 6-7 שנים, משהו כזה. עברתי בין מקומות, הייתי משלמת כספים. עד שבסופו של דבר, אבא שלי בא ואמר לי, ראו, את מחזיקה מעמד. שלום. בואי נפסיק עם הסחירויות. בואי אני אעזור לך לקנות משרד. הוא עשה צעד, רכש, לקח הלוואות בשבילי. רעות, מסאג'יסטית, החליטה שהגיע הזמן שהקריירה שלה תקפוץ מדרגה. את חדר הטיפולים הקטן והסחור תכננה להחליף במשרדים מרווחים משלה, בפרויקט חדש באשדוד. שילמנו סך הכל על שני המשרדים ביחד, 710 פלוס מע"מ. המון המון כסף. תכננתי להכניס שם עוד מטפלת יחד איתי, שתעבוד יחד איתי. ואז באופן אוטומטי הכנסה תעלה. המסה הכבדה של הסחירות תרד לי. שלום ותודה שפניתם לקבוצת פסגות ישראל ורילקי אקזקיוטיב. באתי כדי לדעת מה קורה עם המשרד שקניתי בכספי הפנסיה שלי. עבודים ניסתה ליצור קשר איתם, לא עונים בחברה. גם בית המשפט יחזיר לתשובה שהוא לא מאתר אותם. מי ששיווק בתחילת הדרך את הפרויקט הזה הוא פליט האח הגדול חזי חיים, שעמד בראש חברת פסגות נדלן. יש סיכוי שהרוכשים יקבלו את המשרדים שלהם? אי פעם? יש קשר בניהול, ככה אני חושב, ויש צריך לחדד אותו. מי שמייצג היום את החברה מול הקונים הוא דרור גנון, לשעבר בכיר במשרד התחבורה, שחשוד בעבירות שוחד. אני נכנסתי לתמונה לבקשתו של הבעלים. תעסק עם ההובלה של הפרויקט ושל לגמור אותו. משהו שם הרגיש לנו לא תקין. אבא שלי בא ופשוט עשה גוגל, ואז ראה מי הבן אדם. הבנו שאין כל כך מה לסמוך שם. ובינתיים, יותר משנתיים אחרי שהחלו לשווק את המשרדים, הפרויקט שנראה מבטיח עדיין תקוע ואיתו הרוכשים. כל פעם אמרו לנו עוד חצי שנה ועוד חצי שנה ועוד הערכה ועוד הערכה. בפועל אף אחד לא נותן לנו תשובות. איפה זה עומד ולמה זה עומד, אבל כמובן דרשו את הכסף. רגע. זה ממש אתר בנייה. לפני כשבועיים הבאנו כאן במוסף בשביל הכסף את הסיפור של סוזנה, שקנתה משרדים באותו הפרויקט ולא קיבלה את המפתחות וגם לא פיצוי, משום שהיזמים ניתלו בקורונה כסיבת העיכוב. הנה זה המשרד שלי. זה ממש רחוק נראה. ואז התברר שפתחנו תיבת פנדורה. נפל לי הסימון שבעצם משהו פה לא מסתדר. אחד האנשים שלח לי הודעה שיש קבוצת וואטסאפ אם אני רוצה להצטרף. אני מבין שהרבה מאוד אנשים מצפים בכבר תקופות של קרוב לשנתיים לקבל את המשרדים. עושה של חוסר ודאות שגורמת לי לאבד איזושהי תקווה במה יקרה איתי ועם אשתי במהלך השנים הבאות בעצם. עשרות רוכשים ששוחחנו איתם מספרים את אותו סיפור. גם הם לא מצליחים לקבל כבר חודשים תשובות מהחברה. סגור? אין פה אף אחד. מתברר שהמקום שממנו מכרו להם את המשרדים כבר לא פעיל, ולא רק הוא. נעים מאוד, שמי חזי חיים, אחד הבעלים של חברת פסגות נדלן הענפה. הלו, חזי? כן. הם מבינים שלרוכשים יש טענות לגבי המשרדים באשדוד? בואי נעשה רגע סדר. אוקיי. אני כן הייתי חלק מהפרויקט בהתחלה, אבל בגלל חילוקי דעות נאלצתי לצאת ממנו. נגרמו לי גם נזקים, אני כרגע נאלץ לנהל הליכים משפטיים מול שמעון. חזי חיים ושימון אייזנברג הובילו יחד את הפרויקט, אבל לפני כשנה וחצי, אחרי שחזי ביצע עסקאות מכר רבות, הוא עזב את החברה. מי שעשב איתם זה חזי, הוא סגר מה שסגר, שלב מסוים פשוט, הוא קם וברח, נטש את הספינה. את הרוכשים, הסכסוכים הפנימיים לא מעניינים, מבחינתם חזי היה הפנים של החברה, וההבטחות שלו לא מומשו. ישבתי עם חזי חיים. הוא אמר לי שהם ימציאו מימון ושאין בעיה. חתמתי איתו עם התנאיה הזאת, הבנק לא מימן, אין בעיה, נעשה ביטול. החזירו את הצ'קים, מלאת שיווק הם השאירו אצלה. עוד שבהסכם הביטול הם חתמו שיחזירו גם את זה. אחרי שטענות הרוכשים הלכו והתרבו, בחברה גייסו נציג חדש. יש שיפור ושדרוג של כל מערך התחבורה בכלל והשקעה אדירה בנושא של תחבורה ציבורית.
דרור גנון, לשעבר מנהל אגף התחבורה הציבורית במשרד התחבורה, קיבל לידיו את המושכות. רק השבוע הודיעה הפרקליטות שיוגש נגדו כתב אישום כפוף לשימוע על עבירות שוחד, מרמה והפרת אמונים שלכאורה ביצע במסגרת תפקידו. מי ביקש ממך לתווך בינינו? אני לא מתווך. אני התנדבתי לקיים תהליך של סיום של הפרויקט, ואני עובד דרך שימון. תחילה דרור הציג את עצמו כאחד מהם, קונה שממתין גם הוא למשרדים. אך במהרה הוא התחיל לדבר בשם ההנהלה ומטעמה. דרור נותן מענה, בנושא גם לרוכשים. הוא יושב עם כמות גדולה מאוד של רוכשים בתוך המשרד מסירות. הוא מבחינתו כזה לא מקבל תשלום, אבל הוא חד משמעית, הוא לפחות 3 פעמים שבוע נמצא בעדות. גורם מטעם החברה? מבחינתי, כן. הוא מקורב אליי, הוא מכיר פה את הפרויקט. אני מנחה אותו, וזה בסדר, הוא איתי פה. יש לו את האינטרס שלו, זה הכל טוב. כולנו לקחנו פה איזשהו סיכון עסקי. כל קנייה שאתה עושה, אפילו שאתה קונה קופסת קוטג' במקולת, יכול להיות שאתה תבוא הביתה ואתה תראה שהיא פגעה תוקף וגם לא תוכל להחזיר. בתיעוד שהגיע לידינו משיחת זום שהתקיימה בחודש שעבר עם הרוכשים המודאגים, ניתן לראות שהוא מגן על היזמים, מנסה לשכנע לא לפתוח נגדם בשלב הזה בהליכים משפטיים. כרגע בניהול סיכונים אני חושב שקודם כל צריך לסיים את התהליך, ואחר כך לחשוב מה עושים אם בכלל. בשבועיים הקרובים אני מאמין שהעסק יעבור לקצב הרבה יותר רציני, והעבודות בקומות ייכנסו לקצב מאוד גבוה. תוך 3 חודשים כבר תימסר הקומה השלישית. אלא שחודש אחר כך בשטח הדברים נראים אחרת לגמרי. יום ראשון, 10 בבוקר, למרות השלט מאחוריי, סכנה, כאן בונים, נראה שאין אף פועל בשטח, המקום נעול, כמו שזה נראה כרגע, לא נעשה דבר כדי שההבטחה הזאת תתקיים. המקום היחיד שעדיין מאויש הוא משרד המחירות שבצד הבניין, שם, למרות הכל, העסקים כרגיל. אני רואה כניסה כבר באוגוסט. אבל עדיין מוכרים והכל. רגע, כאילו, אנחנו הורדנו פעילות שם כי כולם יצאו לחל"ת פחות או יותר. צפי כניסה זה לקומה המדוברת זה כ8 חודשים. אני עושה לכם בחוזה כמובן. אם לא נמצא המשרד בתאריך היעד, אז מתחילים לקבל פיצוי חור במסירה. כשרצינו לקנות וזה, בואו, תשבו, תאכלו, בואו, נאכין לכם, נביא לכם, אתם רוצים משהו מעבר? הכל, רק תבואו, רק תחתמו. וזהו. מתסכל, עוד יותר. כאילו, את יודעת, אם היה לי איזשהו רצון להאמין לאותו דרור, אז עכשיו מה? אז אף אחד לא יענה לי. אני מחפשת שימון אייזנברג. אה, אוקיי. אני נמצא. כשהצלחנו לאתר סוף סוף את בעלי החברה, שמעון אייזנברג, הוא ניסה לשדר עסקים כרגיל. החברה כרגע פעילה ועובדת. וכרגע המטרה של החברה זה רק דבר אחד. לסיים את הפרויקט הזה, לתת מפתחות לאנשים ולגמור סיפור. אבל שיחות שקיימנו עם עובדים בחברה חושפות שהתמונה מורכבת יותר. יש לנו כרגע קשיים כלכליים, ותאמיני לי, לא רוצה להיות במקום אבל לא אף אחד אחר. אולי באמת זה לוקח זמן, וההתנהלות כרגע היא לא נכונה ולא מכבדת. אבל שימון עומד מאחורי המילים שלו. תמיד הייתי רואה כל מיני אנשים שנופלים בכל מיני דברים של נדלן וכאלה, והייתי אומרת לה, איך הם נופלים? איך הם עושים דבר כזה? מה, הם לא בודקים? ואני אומרת, איך אני נמצאת עכשיו במקום הזה? פשוט האמנתי לאנשים שמבחינתי, בתחושה שלי, רק רצו למכור לי. ועכשיו הם מתנערים מהאחריות ונותנים לנו להתמודד עם זה לבד. דרור גנון מסר בתגובה לפני 2 השקעתי את כספי משפחתי בפרויקט נדלן, מתוך כוונה שההשקעה הזאת תהיה כלכלית בעתיד. לצערי נראה כי השלמת הפרויקט לא מתקדמת, לכן לפני כחודש נטלתי על עצמי ללוות את הפרויקט במטרה אחת ויחידה להצילו. בתקופה זו עזרתי לרוכשים לתקן ולהסתיר את המחלוקות והבקשות שלהם מול החברה, והמשיך לעשות זאת כדי להביא לשלמות הפרויקט.
מטעם חזי חיים נמסר, אני מתמחה בשיווק ומחירות ומעולם לא הייתי אחראי על ביצוע בפועל של הפרויקט. חדלתי לשווק את הפרויקט לפני כשנה וחצי, לאחר שנתקלתה בפניי התנהלות של היזם אשר לא הייתה לרוחי. הדברים בכתבה אינם קשורים אליי, ככל שהיזם שמעון אייזנברג טוען נגדי דבר מה, מדובר בניסיון שלו להסיט את האש ממנו. עובדה שאייזנברג מעולם לא העלה טענה נגדי בעניין הרוכשים עד לכתבה זו, למרות שמתנהלים הליכים משפטיים בינינו.